وجهه. ديرو ما شاء ربي نكتا خيالك. ديرو زي مشتي. ديرو زي مشتي. ديرو زي باسي. إن شاء الله مشي رايم يبارك أختك. حق سامح، موعدين بسمحة. היום, יום ראשון, 18 לאפריל, 2021. היום אני באתי לבד חבר'ה. בואו תראו מה תפסתי. סל, תראו את הגדלים. כל אחד בצבע. בצבע. הביבי. איזה פלטה. איזה מושטי. הביבי. איזה מושטי, איזה פלטה. כל אחד. אני מעריך. חצי קילו. 600, 700 גרם, משהו כזה. הביבי! פלטות! פלטות! גם רגילים, גם גמילים, הכל יש! חג שמח! מועדים שמחה וששון! Amen.